יפה, אז הבנו את הפוטנציאל רווח בנדל"ן ולמה זה קורה. בואו נראה רגע דוגמה לאיך די בקלות ולמרות שהשוק לכאורה רווחי, יש עדיין הבדלים עצומים בין עסקאות מוצלחות לעסקאות פחות מוצלחות. הבדלים שממש יכולים לשנות את העתיד הכלכלי שלנו ואנחנו עוד רגע נראה למה. אז יש לנו שתי חברות קרנפיות טובות, מיכל וענת, הן גרות באותו בניין, הן עובדות ומרוויחות אותו דבר, וחסכו את אותו הסכום של 350,000 שקל, כשהם החליטו די באותו זמן להשקיע את הכסף בדירה ראשונה. עכשיו, מיכל החליטה לקנות דירה בבאר שבע, והיא קנתה את הדירה במחיר הממוצע ב-2018 בבאר שבע לפי נתוני מדלן, שזה אומר 1.13 מיליון שקל. עכשיו היא שמה הון עצמי של 25% מערך הדירה, 282,000 שקל, וכשמוסיפים את העלויות רכישה של תיווך, עורך דין, לפי העלויות המקובלות, היא הוציאה 310,000 שקלים על הדירת השקעה שלה, שכמו שאמרנו זה בתוך התקציב שהיה לה של 350,000 שקל. עכשיו השנים עוברות, וכעבור כשש שנים, השנה, היא מחליטה למכור את הדירה ולהתגלגל הלאה. עכשיו לשמחתה היא רואה שלכאורה הערך של הדירה שלה עלה. היא רכשה את הדירה ב-1.13 מיליון, ועכשיו היא יכולה למכור ב-1.177 מיליון. עכשיו אני רוצה שתכתבו לי בשאלות תשובות, האם מיכל תרוויח כסף בעסקה? תכתבו לנו בשאלות תשובות. אייל אומר לא, דניאל אומר תלוי במיסים. יפה, תעצרו רגע עם התשובות. לפני הכל, רגע, לפני שאנחנו בכלל מדברים על הרווח, בואו נפרק אותו ונוריד את עלויות המכירה, כי יש לנו עלויות מכירה בדרך כלל, וזה אומר פחות 2% תיווך, שכר טרחת עורך דין, וזה העלויות המקובלות בשוק. אז יוצא לנו בעצם שהרווח הוא כ-17,500 בשש שנים, על השקעה של 310,000 שקל. עכשיו, שימו לב, השקעות נמדדות בתשואה, כלומר כמה אחוזי רווח, הסכום הראשון שלנו נתן לנו בתקופה מסוימת. עכשיו במקרה הזה התשואה היא סך הכל 5.66% מתוך השקעה של 310,000 שקל. עכשיו שימו רגע בצד, אם אתם חושבים ש17,000 שקל ו5% זה משהו שאנחנו יכולים לשלם, לסכן בשבילו 300 ומשהו אלף שקל, בפועל במקרה הזה מיכל הפסידה כסף. למה? בגלל עליית המדד. עכשיו אני בטוח שכולכם שמעתם על זה, אנחנו לא נלאה אתכם, אבל נגיד מדד זה סל המחירים במדינת ישראל, ולאורך הזמן הוא הולך ומתייקר. עכשיו אם הכסף שלנו לא הרוויח יותר מקצב עליית המדד, אז ריאלית הפסדנו כסף כי הכסף שלנו קונה פחות. עכשיו באותה תקופה של ההשקעה של מיכל, המדד עלה בערך ב-12.5%. זאת אומרת, מיכל שהרוויחה במרכאות 5.6%, אפילו לא הצליחה לעקוף את קצב עליית המדד בישראל, זה אומר שריאלית היא הפסידה כסף. אז בעצם במקרה הזה, בזה אנחנו רואים בעצם שעם המדד, בפועל מיכל מפסידה כ-20,000 שקל. אז ראינו מה קורה עם מיכל, בואו נראה מה קרה עם ענת, אנחנו מזכירים, היה לה את אותם משאבים כמו של מיכל, הן חברות טובות, הן עובדות באותו מקום, אותו הון עצמי, 350,000 שקל זמינים להשקעה, אותו עורך דין, אותו מתווך, אותו רצון להשקיע. ענת החליטה גם כן לקנות דירה ב-2018, באותה שנה שמיכל החליטה לקנות, אבל ענת החליטה לעשות ניתוח וחיפוש מעמיק, שמתבסס על כלי ניתוח ועקרונות מספריים ולא על תחושות בטן, ומשם היא הולכת לחיפוש, ואחרי חיפוש וסינון היא מחליטה לרכוש דירה בעיר לוד, והיא קנתה אותה גם כמו מיכל במחיר הממוצע באותה העיר, בעיר לוד, והמחיר הממוצע באותה תקופה בלוד לפי נתוני מדלן זה 1,175,000 שקלים, שזה סכום מאוד דומה למחיר שמיכל קנתה. עכשיו היא השקיעה בדירה 323,000 שקלים כולל כל ההוצאות, גם כן בדומה למיכל, וכעבור 6 שנים כמו מיכל, היא מחליטה למכור את הדירה, אמרנו חברות הכי טובות. עכשיו ענת מכרה גם את הדירה שלה במחיר הממוצע בעיר לוד, כלומר ב-1.622 מיליון. עכשיו זאת אומרת שענת מכרה את הדירה שלה אחרי פרק זמן דומה למיכל, אחרי השקעה של סכום דומה למיכל, רק ברווח מחירה אחרי הוצאות של 406,000 שקלים. עכשיו אחרי שמנקים את מדד המחירים לצרכן כמו שאמרנו, אנחנו רואים רווח ריאלי של 363,000 שקלים, שהם 112% תשואה להשקעה לעומת 5.6% שהרוויחה מיכל. אז מה יש לנו כאן? יש לנו כאן חברות עם אותו תקציב, עם אותם יכולות, אותם אמצעים, אותו חשיבה, אותו רצון להרוויח, וההבדל ביניהם הוא רק יכולת הניתוח והכלים שהיו זמינים להם. אנחנו רואים שמיכל מפסידה 20,000 שקל,
ענת מרוויחה 363,000 שקלים. עכשיו, מה זה אומר? אם למיכל היו את אותן האופציות והאפשרויות לעשות בחירה כמו של ענת, זה אומר שרק הבחירה שלה הובילה אותה להפסד אישי של 383,000 שקלים. כי היה לה את שתי האופציות. אף אחד לא מנע ממנה את הרווח חוץ מהבחירה שלה, שהתבססה כנראה על תהליך וכלים לא נכונים. יפה. אז מה למדנו עד עכשיו? אנחנו רואים דבר ראשון, שההשקעה בנדל"ן יש בה פוטנציאל רווח אדיר. הדבר השני, שהרווח בשוק הזה יציב בגלל מאפייני השוק, זה מאפשר לנו למנף, להרוויח כסף מכסף שלו שלנו, והטבות המס מאפשרות לנו להרוויח בלי לשלם מס, שזה הטבה חסרת תקדים בדירה ראשונה כמובן, דירה יחידה, שלדוגמה לעומת שוק ההון שעל רווחים אנחנו משלמים שם 25% מס. והדבר השלישי הוא שאומנם אפשר להרוויח, אבל כמו שראינו בדוגמה, שהיא דוגמה מאוד ריאלית, היא מתבססת על נתוני השוק, לא המצאנו כאן כלום, ניתוח וכלים עושים את ההבדל בין השקעה בינונית ולפעמים הפסדית להשקעה מצוינת. וראיתם, ההפרש מגיע בדוגמה שלנו לכמעט 400,000 שקל לפי נתונים אמיתיים בשוק, שזה כנראה קרה לחלק מהמשקיעים לפי הנתונים האמיתיים האלה בשוק, וזה סכום שאשכרה משנה חיים. אנחנו אומרים, קחו אחריות על ההשקעה שלכם. אז ראינו שתי קרנפיות עם אותם נתוני פתיחה. תחליטו מי אתם רוצים להיות, תיקחו אחריות על ההשקעה שלכם, כי כל אחד יכול.